לכולם, כאן ווילקראוט, ואנחנו היום בפרק חדש, לא פרק חדש אבל פרק ראשון, פרק פתיחה. איך אני אגיד לכם את זה? לא בדיוק פרק פתיחה, פרק עדכון קטן על הסדרה שהולכת להיות לנו, לי יותר נכון, וכל מיני אורחים עם הסדרה. ואם הסדרה תתחיל להצליח וצופים וסאבים, אז מי שירצה נוכל לעשות סורווייבל או פרק עם הגרלה כזאת, כמו שרוב הערוצים עושים. אז בסך הכל אני מקווה שאת הערוץ שאני אעשה בהמשך אתם תאהבו, ואם אתם רוצים שאני אמשיך עם הסרטון שאני עכשיו אעשה, תנו לייק, פרגנו בתגובה אם בא לכם להגיד משהו טוב, סתם אז תגידו במה אתם רוצים לשפר את האיכות, או שאתם רוצים לשפר את אני לא יודע, כל דבר שאתם רוצים שאני אשפר, אז תגידו בתגובות. אני מקווה שלא יהיו קללות וכל מיני דברים כאלה, ואני מקווה שאהבתם את הסרטון, אז תשאירו תגובה, סאבסקרייב. אוקיי, שלום לכולם, חזרנו לכם. את הפרק הראשון שזה עכשיו, את הפרק הראשון עושה על Survival Games. אני אביא לכם את ה-IP בדסקריפשן, ה-IP של השרת, בקיצור אני אביא לכם את ה-IP של השרת בדסקריפשן. יש בשרת הזה כל מיני דברים, מי שרוצה אני יכול להסביר על השרת הזה עוד יותר בהמשך, מי שרוצה. ובסך הכל השרת הזה שרת ממש טוב, יש בו קיט PvP, יש בו עוד כל מיני דברים, ויש פה את הדבר הזה אם אתה לוחץ עליו, אם אתה קופץ על טוב. אז בקיצור אנחנו נעשה פרק על Survival Games, Hunger Games, שרוצה להיקשק על זה ויכול לקרוא את זה ככה וגם ככה, זה לא משנה כל כך. ובהמשך אם אתם רוצים שאני אעזור לכם על עוד כל מיני דברים בשרת או עם התוכנה שאני מצלם שזה פראפס, כי פראפס זו אחת התוכנות צילום הכי טובה, ומי שרוצה שאני אעשה מדריך גם לסוני וגאס, סוני וגאס פרו 11, שגם לזה אני יכול לעשות מדריך. כן, אז בסך הכל אני מקווה שאתם תאהבו את הסרטון, ואני אחזור אליכם כשנתחיל את ההאנגר גיימס. טוב, אז חזרתי לכם. אני נכנסתי לארנה 1, שזה מפה ממש טובה, אני יחסית אוהב אותה. כן, במפה הזאת יש כל מיני דברים. אם אתם רוצים שהמשחק יתחיל, זה כך מה שרשמתי עכשיו בצ'אט, סליחה. טוב, המשחק יתחיל 2-1, ואוקיי, עכשיו קחתי כמה דברים. אם זה לא נעלם לי, לא נשתבק את לפעמים וכלום טוב, אז רק צריך להמשיך לברוח, לצערי. אם אתם רוצים לדעת שאם עוד ילדים ישתתפו בסדרה, אז כן, עוד ילדים ישתתפו בסדרה. כן, אני אעשה כל מיני דברים, אני אשתף חברים שלי, יש טוב, אני רק אני אעשה אני אניח את זה שנייה, אני אניח את זה, ויש פה מישהו יכול להניח את זה טוב, עליי ברבק השרת הזה זה לא שרת למקוריים, רק תהיו מי יהיה לאג עם השרת הזה, אז מצטער. אם יהיה קצת לאגים, אם אתם רואים שזאת לא מתחת המפה, אני מצטער, למה זה הכל קשור לשרת, מהלכות של השרת, וככה זה. אז רגע שנייה, אני אמליך את אוקיי, ככה טוב יותר. אז אני חייב לאכול. וואלה, 8 כבר, יאללה. אני לא זוכר עם כמה התחלנו, אבל הרוב בהאנגר גיימס האלה אני מצליח לשרוד הרבה, והרוב אני מנצח. אם תראו אותי לפעמים עם סקינים שונים, זה כי המקורי שלי מחליף סקינים, וכן, בקרוב מאוד אני הולך לקנות מקורים, וככה אני אעשה גם באיכות טובה, גם בלי לאגים, ויהיה לכם יותר נוח לצפות בסרטונים שלי אם אתם תאהבו את זה. אז אני מקווה שתאהבו את הסרטון עצמו, ותשאירו תגובה, סאב אם אתם רוצים לעקוב אחריי בסרטונים, בכל צד שאני עושה בסרטונים, בכל צד.
כל סרטון שאני עושה, תעקבו אחריו. סליחה אם אתם שומעים אותי קצת מוזר, צונן, וזה לא לג, כן, אני נפלתי בפח כמה פעמים. כן, אוקיי, אז אני אענה לכם על שאלות שהרוב אני שומע, מאנשים ששואלים כאלה שאלות. אז אני אחשוב על שאלה, למשל, כל כמה זמן אני אעלה סרטון. אז אם אתם תאהבו את הערוץ, כי זה פרק ראשון וכנראה שרק יש איזה, שבינתיים רק יש איזה 3 צופים, 4, ו3 או 4 צופים האלה עשו סאב, אז כן, אני אעשה כמה שיותר כל יום לעלות סרטון או 2. כל פעם אני עושה מיניגיים אחר, מיניגיים אחרים, למשל, בוא נגיד סקייבלוק, או גם, בוא נגיד גם הייד אנד סיק, שזה פרופ-האנט, שיכול להיות מי שרוצה יקרא לזה ככה וגם ככה. כן, אני כמה שיותר אנסה לעשות סרטונים על מיני גיים, זה כאילו הסדרה שאני אעשה עליה את הסרטונים, אני אשקיע בזה. כן, אפשר להגיד ככה. אוקיי, אז בינתיים אני לא עשיתי משהו מיוחד, סליחה אם הפרק ישאלנו אתכם, אני באמת מצטער, משהו שרציתי שזה יקרה ככה, חשבתי שזה יותר מעניין, ובשביל נכנסתי לארינה כזאת שמשהו קרה בה. אבל מה שאני עושה גם, בתכל'ס זה פרק עדכון, אני כמה שיותר יורד בעריכה דברים שקרו הרבה זמן אני יורד בעריכה, וכפי שאמרתי בהתחלה, או אני לא זוכר מתי אמרתי את זה, אני אעשה מדריכים, אם תבקשו אני אעשה מדריכים על סוני וגאס פרו, איך להוריד את זה, אני אביא לכם סריאל, קיגן, לסוני וגאס, אני אוכל להביא לכם קישור להורדה, וזה לא יחשב כזכויות יוצרים, ממש לא. פראפס, אני אדבר אתכם איך לעשות שיהיה לכם איכות טובה במשחקים, ויהיה לכם נוח לצלם, היום אני אעשה על זה הסבר, פראפס אני אעשה הסבר, אם תרצו, תבקשו בתגובות הכל. אז בתכלס אין לי עוד שאלות שעולות לי בראש, רק חזרתי על כמה דברים. אז אני מקווה שאהבתם את הסרטון, למרות שלא היה משהו מיוחד היום בפעם, אז אני מקווה שתמשיכו לצפות. זה היה רק פרק עדכון קצר, לא קצר, נראה לי זה יהיה איזה כמה, הרבה דקות, אז אני אעצור את הסרטון כבר. אם אהבתם ואתם רוצים לשאול עוד שאלות, או שאתם רוצים לצפות בפרקים הבאים שאולי אני אעשה, וואי, איזה לייק, אוקיי, אז פשוט תנו לייק, תגיבו, אם אתם רוצים שאני אשפר משהו, אם אתם רוצים שהאיכות תהיה טובה יותר ממני איכות טובה, אם אתם רוצים שאני אדבר יותר חזק, אני לא יודע, כל אחד במשהו לגבי שלו. אז אני מקווה מאוד שאהבתם את הסרטון, פרק עדכון, בדיוק שבא, ואני מקווה שאני אמשיך לעשות סרטונים, זה תלוי בתגובות שלכם, אם אתם תרצו שאני אעשה סרטונים, שאני אמשיך, אז אתם צריכים לרשום לי תגובות, ואם אתם רוצים שאני אמשיך וכאלה. טוב, אז תודה שעשיתם בסרטון, בפרק הראשון, פרק העדכון, ואני אתחיל לעשות את הסדרה כבר היום, כבר מחר אני אמשיך לעשות את הסדרה. אני אביא לכם IP בדסקריפשן של הסרטון למטה, אני אביא לכם את ה-IP על השרתים, ה-IP על השרתים שאני משחק בהם, כי יש כל מיני. אז בסך הכל, תודה שצפיתם בסרטון עדכון, ובוא נגיד, יאללה ביי.